אנחנו בדרך אל טירת שברני. הנה הטירה שנגלית לעינינו. מי רוצה לעמוד מקדימה פרטי? אופיר, תעמדי מקדימה פרטי. שקט, די. וואו, איזה שולחן אוכל מדהים. כן, תערוכת לגו יש כאן על הדרך. אז הרי הילדים. יאה, איזה יופי. תראי את השריון שלה, את האביר. הנה כל הכלי צייד, כל הכלי לחימה. תראו את הרובים, כל הרובים על הקיר. אני רוצה לעמוד ליד כל הקרניים שהם של האיילים שהם צדו. איזה חדר יפה. חדר החדר תפילה שלו. כן. טוב, זהו, אני אצא עם תדם. תראה איזה יופי, אופיר, טירת שברני מלגו. זה מדליק, זה הכל מלגו. אוי, תראו את הנבל. מדהים. איזה יופי. לא, איזה מדהים, הפסנתר. והכינור. תראו את הפסנתר של הצפייה. כן. פירי, תעמדי. איפה את הפסנתר של הצפייה? תקעת את הטלפון שלה בפנים, שזה מה שיכולה לעשות את זה כל הפעם. יואו, הבית של הכלבים נמצא מהפורה. אוקיי. אבל הוא לא... שירי אמרה לעשות ככה. להסתובב. יואו, בוא נלך כמו שהיא אמרה לנו. איזה פרחים ענקיים ויפים. תודה, תעשו זה רגע. עקר, למה נפלתי להם לך את הנייד?
של מי? מלונת הכלבים. תסתכלו על אופיר ויובל. אופיר, תסתכלו עליי. איזה יפי. איזה גודל, איזה כלבים יפים. איזה כלבים אלה. איך הוא שותה מים? איזה מהמם. איזה מסכנים. תראי, הם כולם אותה משפחה נראה לי. הם מאוד דומים אחד לשני. No!